חילם המעסיק העיקרי בנגב, הם מפרנסים אלפים במעגל הראשון, עשרות אלפים במעגל השני. לכל פיטורין של עובדים מחיל יש השלכות חמורות על הכלכלה, גם של בר שבע וגם של הנגב. מצב רוח בבאר שבע בכלל של העסקים ושל אנשי חנויות ובכלל מצב לא טוב, וזה אני שומע יום יום מאנשי עסקים שם, שעצם זה שאנשים בשביתה הפדיון היומי שלהם ירד משמעותית מאוד, כי בסך הכל עובדי כימיקלים לישראל הם המנוע הכלכלי של הנגב, הם המנוע הכלכלי של באר שבע. באר שבע, בגלל שעיר יותר גדולה, גרים פה כ-210-220 אלף איש, ועוד אלפים שמגיעים לכאן כל יום. ברגע שהעיר קצת יותר גדולה, אז יש טיפה יותר הזדמנויות מאשר בירוחם או בדימונה. אבל אין פה הזדמנויות לפרוץ. אתה יכול להיתקע פה בעבודה 30 שנה. בבאר שבע אין תעסוקה. היום, נכון להיום, אין מפעלים חדשים, אין תעסוקה מיוחדת. יש, כולם תולים תקוות בעיר הבהדים, שממוקמת בערך 12 קילומטר מכאן, מרמת חובב. אבל אין פה הצעות עבודה של אנשים פשוטים כמוני, אנשי עבודה, כי בסך הכל אף אחד לא יקבל בן אדם בגיל 53. באר שבע מנסה לצייר את עצמה כבירת ההזדמנויות. היא חייבת לשמור על הדימוי הזה בכל מחיר, ולא מתאים הפגנות, לא מתאים שיעבירו לך צמיגים בבירת הנגב. מנסים להראות מצב שהכל בסדר.